לך זה. הטיסים שלך לא יופו לזה. וואו, חזק. נגמר. לא נפתח הדלת. מספר הכלב בבעלה. בוא. זה עם הזכוכיות. זה הזכוכיות. רגע, שנייה אחי, דקה לך. נסה לפתוח את הדלת. לא נפתח. לא, אולי מבפנים. יאללה. רק שלא יברח, רגע. כן. לא משנה, מה? כן. למה? אבל יש לו בעלים. בעלים, אבל ברור כדי ששירו את הכלב בשלום. באמת כן, באמת חרם תשירו את הכלב ככה, כן. באמת חרם. תביא לי יפה, נקשיב אותו ככה בשבש, תביא לו לשתות. קח אותו למים, אחי, וזה.